התחלנו, אז עכשיו לא להקדיש פה שמות של אנשים, הכל מוקלט, הכל מתועד. אז יש לנו כזה דבר. אז יש לנו ה-X שווה ל-X של ה-IPV, ועוד השטיינר של הפרק. מה זה Y? A כפול D? אז זה יהיה לנו, זה הרוחב, כפול הגובה שהוא לא ידוע כרגע, וזה המרחק, המרחק יהיה לי 14 כי זה חצי מה-IPV, ועוד חצי Y למרכז פשוט של הפלאפ. מה חסר לי פה? חסר לי פה משהו. לא, חסר לי כפול 2 כי יש לי שתי פלאחים. רוצה שהחתך יהיה סימטרי, אז אני מעדיף לשים שתי פלאחים. שיתחלק בצורה שווה. אז אם אני עושה כל הדבר הזה כפול 2, אז זה יהיה לי כבר 56. זה הגובה. שם הוא בצד שמאל רואה. אז זה יהיה כבר 56, עכשיו בעצם אני, עוד פעם, זה פשוט העתקתי, כדי להתחיל לסדר את זה, אני מתחיל לפתוח את המשוואה. פשוט עשיתי את זה בריבוע, זה יוצא לי 14 בריבוע, ועוד פעמיים 14 כפול 14 כ-2. למה פעמיים 14? למה 14 בריבוע? כי הנוסחה זה A כפול מרחק בריבוע, שטח כפול מרחק בריבוע. זה המרחק. הבאת את הריבוע משם. כן. ועוד. עכשיו גם, אם אתם רוצים נגיד לעשות, יש דברים של הבנה, סבבה, לצורך הדוגמה אתם רוצים, במילא בדרך כלל הגובה הזה יוצא די קטן, אפשר להזניח אותו במרחק, או לצורך הדוגמה להניח איזה מרחק ולבדוק אותו אם זה יוצא לנו תקין, זה גם רוצה. כי לצורך הדוגמה אנחנו יודעים ממקודם, למרות שזה קצת משתנה לנו, טוב לא נראה את זה פה בזה, היה לנו מקודם ש-IPV 320 עובד. נכון. אנחנו יודעים מה ה-WX הדרוש. ומה זה WX הדרוש? זה הרבה מעבר לנדרש. מה זה? 320 הוא הרבה מעבר לנדרש. נכון, בדיוק. אז אפשר לדייק את זה פה. מה שאני בא להגיד, אם אנחנו רוצים לעשות חישוב יותר פשוט לצורך הדוגמה, אז אפשר כן להזניח את הדבר הזה, כי בדרך כלל זה תוספת די זניחה למרחק. היא כן משמעותית, אבל עוד פעם, אז יצא לנו ה-X, בואו נגיד מחמיר יותר, הוא יצא קטן יותר, אבל יהיה לנו הרבה יותר קל למצוא. בכל מקרה אני מראה את הדרך הקצת יותר מורכבת, מי שירצה יוכל להזניח את הדבר הזה. מה זה ה-Y שקשתה? כל הגובה? ה-Y, עוד פעם, יהיה לנו כזה דבר. אני אסביר את זה עוד פעם מההתחלה. פה אני כבר, זה ממש רק מתמטיקה. אז יש לנו את ה-X של זה, ועוד ה-X של הפלטות. אם תעשו ה-X עצמי שלהם, הוא די זניח, הוא די אפסי. הוא לא מעניין אותי. מה כן מעניין אותי? התוספת 2 על השטח. מה זה? למה לא לעשות אבל כן ה-X? הוא אותו דבר. אני יכול להוסיף, כמו שאמרתי שאני יכול להזניח את זה, את ה-Y חלקי 2, אני יכול גם להזניח את התוספת ה-X עצמי של הפלטות. אם תעשו חישוב לצורך הדוגמה, הנה עכשיו ביחד אני בודק במחשבון, נגיד יצא לי פלטה של סנטימטר, בסדר? זה 28 כפול 1 בשלישית, חלקי 12, נכון? זה העצמי. אתה לא יודע מה העצמי. יצא לי, שנייה שנבין, 2.33. למה 12? 2.33 לעומת תוספת כזאת. לעומת זה ה-IPV, זה ה-X של ה-IPV, ולעומת, נגיד אם הפלטה היא סנטימטר, אז התוספת שטיינר תהיה לנו 28 כפול 1, כפול 14.5 בריבוע. שזה יוצא לנו, בוא נראה, 5887, לעומת לפני רגע אמרתי 233, זה זניח. זה לא מה שישנה לנו עולמות. וזה הרבה יותר יקשה לנו על החישוב, כי ה-Y הזה הולך להיות פה בשלישי. ה-Y זה כל הגובה? אז אני רוצה להזניח אותו. ה-Y זה כל הגובה עם הפלחים? כן. בסדר? אז בואו נגיד, עכשיו אתם יודעים מה? בואו ננסה נגיד את השיטה של אני כן מזניח. בסדר? אז בואו נעשה כן נזניח את זה. אז יצא לנו פלטה קצת יותר חזקה, החישוב יהיה הרבה יותר פשוט אבל. אז יצא לנו... אז זה אני רק ארשום לנו שאפשר להזניח ניתן להזניח ואז מה שיהיה לנו בעצם הרבה יותר פשוט אז יש לנו 56y כפול מה זה 56? כל זה כבר לא רלוונטי מה? כי היה לנו 28y זה השטח ויש לי שני פלחים אז בעצם 28 ב-2 יוצא לך
בסדר, אז מפה בעצם זה נהיה הרבה יותר פשוט. רגע, בן, שאלה. כן. מאיפה בא 56? מאיפה בא 56? אמרתי, עוד פעם, 28 פחות 2. אה, 14 בריבוע. הנה. מאיפה הוואי נעלה? אמרתי, ניתן להזניח. אתם רוצים, אפשר לחשב עם זה, פשוט פשוט הרבה יותר מורכב. עשינו אותו בשיעור הראשון. בסדר, הוא קיים, גם לדעתי גם מוקלט וגם יש לכם את זה. רגע, אבל אנחנו בתרגילים שלנו נצטרך להשתמש בוואי חלקי 2 ולהזניח את זה. יהיו ילדים גדולים, אתם המהנדסים, תגידו לי ככה, תרגילו שאני אתן להזניח. ככה, אותו דבר, המבחן זה כביכול מדמה בחיים. לא, זה לא קיבל, למה בריבוע הוואי להזניח? מה זה? למה 14 בריבוע? פעם אחרונה שאני מסביר, בסדר? תקשיבו. פעם אחרונה, אני אסביר. איך מחשבים, זוכרים איך מחשבים מה ה-X מרוכב? לא, זה לא מרוכב, זה אישי, של כל חתך מלבני, מה שאמרתם. הגדרתם כרגע מומנט אינרציה של חתך מלבני. כשאני רוצה לעשות בחתך מרוכב שהוא מכיל לי כמה חתכים, אז אני אעשה את ה-BH בשלישית שלו, ו-BH בשלישית שלו שלפני רגע הבנו שזה גם זניח, ונעשה תוספת שטיינר של כל חתך. מה זה תוספת שטיינר? זה שטח של כל חתך כפול המרחק שלו. למה ל-IPB 280 אין תוספת שטיינר? כי המרחק אפס, הוא במרכז. אז הדבר הזה מתאפס לי ב-IPB. בכל חתך אני צריך להוסיף את זה ככלל. בסדר? ואז מה שיוצא לי מזה, אז יוצא לי איזשהו ביטוי, בואו נראה מה יוצא מהדבר הזה. נעשה רגע, 56, או, נו, מה זה פותח לי עכשיו? נעשה לך אנחנו, 56 כפול 14 בריבוע, אז זה הערך כפול y. זה 10,976. למה זה לא העתיק לי? סבבה. אז זה ה-X שלנו. עכשיו אנחנו בדרך כלל מחלקים ב-WX. מה זה WX? WX זה... אז מה? בסדר שזה מה שיש מהטבלה, אבל זה הערך הבא. עכשיו ה-Y הזה זה ה-Y לסיב תחתון או עליון, זה לא אותו Y. זה נגיד, אני קראתי לו Y. על זה אני יכול לקרוא לו YB, YT, תלוי. עכשיו, בגלל שהחתך סימטרי, זה אותו Y, זה אותו מרחק. זה המרחק ממרכזית החתך ועד הסיב העליון או התחתון, תלוי. אבל לרשום כוכבית. כמו שהמעמד הוא מקסימלי. אה? לרשום בכוכבית, במלט, מה זה YB. סבבה. YB זה 14 ועוד חצי. או שתעשה יחידת מידה שם. נכון, ועוד Y. ועוד Y. בן, אתה יכול לעשות בסרטוט, מידה פשוט, מהמרכז... סבבה, נראה גם. זה ממרכז הפרופיל עד הקצה? מהמרכז עד הקצה, כן. אז זה נגיד אם עשיתי YB, אז אני אעשה דווקא לתחתית. אפילו נראה גם וגם, נראה גם YB, גם YT, ונראה שהם שווים. כן, יהיה לנו לתחתית, יש לנו לסיב העליון גם. לא תמיד, כאילו בחתך סימטרי, כן. שזה בעצם המרחק מהמרכז לסיב העליון או התחתון בהתאמה. מבחינתנו לא כזה קריטי לנו שניהם אותו דבר, אז יהיה שווה לנו לזה, חלקי מה YB, YT שלנו? 14 Y. זה בדיוק 14 ועוד Y, בסדר? שזה המרחק מהמרכזית עד קצה IPB זה 14, ועוד Y זה התוספת עד לקצה. אז בעצם יש לנו 14 ועוד Y, אז מפה אני יכול למצוא בעצם את ה-Y, זה הנעלם היחיד שלי. למה? אני יודע שמאמץ מותר
נעשה כזה דבר, יהיה לי סיגמה, צריך להיות גדול שווה, ממומנט חלקי WX, נכון? סיגמה אנחנו יודעים שהוא 1400 קילוגרם לסמר, המומנט שלנו, אנחנו יודעים מהו, אני שם לפי מקסימלי, כי זה באזור של החיזוק, המקסימלי שלנו 24, בדיוק, אני מחשב לפי מומנט מקסימלי עבור הכל, אני לא אחשב עכשיו כל אזור, זה סתם... אז זה יהיה לנו כפול 10 בחמישית, ו-WX שלנו, זה הדבר הזה, אז זה נכנס לי לפה, ובמונה יהיה לי... ככה, כי חילקתי בו, אז זה הופכי כזה. עד פה יש שאלות לפני שאני מתקדם? בסדר, עכשיו זה קצת לשחק עם המתמטיקה, אין פה יותר מידע. איפה 24? איפה אתה יודע אותו? המהלך, מה זאת אומרת? זה אותו תרגיל של קודם כאילו? זה המשך שלו. אוקיי, 24. אז יוצא לנו בעצם... מפה אני יכול לבודד את Y, דרך אגב המחשבון שלנו יודע לכתוב במשוואה כזאת, אני רק ממליץ לכם קודם כל לכפול את ה-1400 בזה וככה להציב את המשוואה, אחרת זה קצת לפעמים שמחלקים בנעלם, המחשבון קצת שובר את הראש, מה אתה אומר? למה ילד את ה-14 פלוס Y למעלה, הוא אמור להיות מתחת לדלות? שלוש חילוק. פה חילקתי ב-WX, אז זה בדיוק האופן. נכון, אז כמו מעט, לחלק ל... כשאתה מחלק במספר זה כמו לכפול באופקי, זה מה שעשית. גרים הייתי שם אותו מתחת, זה הכל. כמה היית עכשיו? מציב אותו כמו שהוא ב-WX. כן, ואז זה אותו דבר. ואז בסוף אתה מגיע למצב הזה. עושה במחשבון. עכשיו מה שאני עושה במחשבון, אני עושה 1400 כפול פותח סוגריים, 19,270, המכנה שלי. ועוד 10976, המחשבון יודע לפתור רק x, אז אני קורא לזה לנעלם שלי x, שווה... יכול להיות שהוא יוצא 0.51? בואו נראה, יכול להיות, והיחידות הן במילימטרים, סנטימטרים סליחה, חיזוקים את הפלטה בדרך כלל נראה את זה במילימטר. אז כן, יצא לי 0.51 סנטימטרים. זה היה לי האובי הפלאט? מה, זה חצי מילימטר? חצי. כלומר, אני כבר מעגל ובמילימטרים תמיד נעשה, אז נעשה Y שווה 6 מילימטר. עכשיו, יכול להיות שאם היינו עושים חישוב מדויק יותר, מתייחסים, לתוספת הזאת, שנייה אני אראה רגע, לתוספת הזאת שיש לנו פה למעלה, אולי הדבר הזה היה משפיע, ואז באמת 5 מילימטר גם היה עובד לנו. בסדר? אפשר להגיד מ-0.51-6? עוד פעם, כן, אני, את החיזוקים האלה, את העובי פלטות, אני עושה במילימטרים שלמים. לא מכיר מישהו שנכנס לרמת ה-0 נקודה משהו מילימטר, יכול להיות בזה, אצלנו לא. יכול להיות במכונות, אולי שם נכנסים לרמת האלה. בבניין, זה מה שאנחנו עושים, מעגלים למעלה למספר הקרוב. נכון, זה כאילו 0.6 סנטימטר, הגלתי למספר הקרוב. אז זהו, ככה מסתיים תרגיל, ונמשיך היום לתרגיל של קלפרון עם חתך משתנה. אז היה לי ממקודם, הכנתי אותו, בואו נראה אם זה זה, זה לא נראה לי זה. לא, לא זה. גם לא זה. איפה זה? זה היה לי שם, שנייה. אוקיי, זה בדיוק מה שרציתי. אז אני אעזר בזה. נעשה לנו מסמך חדש ויהיה לנו הרצאה מספר 4
יהיה לנו חלפרון עם חתך משתנה. אז מפה אני אעתיק רגע את הדבר הזה, נעתיק נעזר במה שאפשר. אז פה יש לנו תרגיל כזה, לנו בעצם קורה עם חבר'ה, אתם מפריעים פה לחברים שלכם מקדימה. עזבו את זה ש... עזבו אותי, עוד תתחשבו בחברים. אז יהיה לנו חתך פה משתנה, וכדי שנדע לגשת בכלל התרגיל, בואו נחשב את היחס בין ה-I של כל קטע וקטע. מה השאלה? כן. קיבלנו כן. בואו נראה מה עוד יש לנו. אז זה בעצם העומס פה הוא 3 טון למטר. אחרי זה יש לנו 1 טון למטר. ובסוף עוד 3 טון למטר. סבבה, נעיף את זה. עוד יש לנו ומומנט מרוכז באמצע הקטע. סבבה. אז פה גם היה לנו מומנט, ואני מעיף את זה, נפתור לפי הדרך שלנו, 6 טון מטר. בסדר, אז התרגיל נראה בעצם ככה, רק את זה אני מוסיף, את השלוש, זה התרגיל שלנו. דבר ראשון בתרגיל כזה נחשב את החתכים בעצם, תא ה-X של כל חתך וחתך, אז זה טוב שדיברנו על מה שדיברנו עכשיו, זה בדיוק היה איזה הכנה לדבר הזה, לשלב הזה. אז נעשה ה-X של כל אחד ואחד, בתכלס, אם אני רוצה, הכי חשוב לי היחס ביניהם. במקרה כזה שכולם אותו רוחב, וכולם בחישוב יהיו חלקי 12, אז אני רק רוצה לדעת מה היחס של הגובה בשלישית. ה-20. מה זה? 12. כאילו ה-AX, אנחנו עושים לפי הנוסחה הבאה. ה-AX זה רוחב כפול גובה בשלישית חלקי 12. מה מבקשים בסעיף הראשון? אז זה רגיל, קלפרון, למצוא את כל הריאקציות, למצוא את הריאקציות בכל הנקודות, ולסרטט מהלכים. אני ארשום לכם גם, לא, זו שאלה טובה, בואו נרשום לנו את הסעיף. מצא ריאקציות וסרטט מהלכים. למה אתה מתחיל מה-X? אז יפה, כדי שאני בכלל יוכל לעזר בשיטת קלפרון, זה משהו שעוד לא עשינו, אנחנו עושים עכשיו מקרה של חתך משתנה. בחתך משתנה, אני צריך לחשב בעצם, עוד פעם, לפעמים יכול להיות שיהיה נתון לי לצורך הדוגמה, לזה יקרה Y, לזה יקרו 2I, ולזה 3I, סתם אני זורק דוגמה, או שאני צריך לחשב, ואז לפי היחס ביניהם, אני יודע להציב במשוואה. אז נגיד אני אקרא, אני אעשה את היחס הכל לפי CD. מה הכוונה לפי CD? אז אם יש לי ב-CD, לזה אני קורא I,
אז אני אבטא את שאר הקורות על פי ה-i הזה, מה הכוונה? אני אעשה, אם אני עושה ix של קטע cd חלקי ix של קטע ab, אז מה יהיה לי בעצם? קודם כל, כמו שאמרתי, ה-b הולך להצטמצם לנו, וגם ה-12, מה שאני אראה זה יחס בין הגבעים בשלישית. אז יהיה לי, בעצם, אבל רגע, אני רוצה את היחס הפוך, סליחה על זה, אני אסביר למה גם, כי בעצם ix הוא שווה פי כמה מהקטע של cd, אז אני רוצה להראות ככה. רואים, ab הוא יותר גדול לגובה. בעצם יהיה לי משהו כזה, יהיה לי 60 בשלישית, על כ-50 בשלישית, כל השאר מצטמצם. מה זה, לא ברור? זה בסנטימטר, כן, אבל זה לא משנה, זה מצטמצם, זה סנטימטר בשלישית וזה סנטימטר בשלישית, זה מצטמצם. 1.728. זה מביא לי יחס, אז 1.728, סבבה. אז יש לי... אז עכשיו אם קראתי לזה i, זה יהיה 1728i. זה היחס שביניהם, ולמה אני צריך, נראה אחרי זה את המשוואות ונבין. כי אני הולך להציב את זה במשוואות קלפרון. כמו שדיברנו על זה, גם נגעתי בזה בתרגיל הקודם, בהסבר פשוט, לא נגענו על התרגיל, אמרתי לכם שאם אני שם חיזוקים, עקרונית זה משנה לי קצת את הגזירה והמומנטים. חשוב להבין את זה, כאילו הזנחנו את השינוי הזה. כן, זה אם תעשה, בשניהם יש את אותו רוחב ואותו חלקי 12, זה מצטמצם. אז בעצם מה עשיתי פה, אז אני אראה לכם כאילו עוד שלב, שנבין מה קרה פה, מפה. זה אם יש לך דוגמה כזאת, כן. אז יהיה לי h של ab בשלישית. חלקי h של cd בשלישית. זה מה שעשינו. סבבה, אז מפה יש לי את היחס הזה. מה זה? כאן? מה מצטמצם? מה השאלה? מי מצטמצם? אני אשמח לענות, תסביר לי מה השאלה, לא הבנתי. נכון, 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 בהערה מאוד חשובה, אם הרוחב היה שונה, מתייחס גם לרוחב. בכוונה האמת זה יותר נכון גם שהרוחב הוא קבוע, כאילו באמת יש ממש המשכיות לברזל, מבינים? ככה זה בבטון, אחרת משהו שם הוא לא הכי הגיוני. אבל בסדר. כן, בדיוק. עכשיו אני עושה לפי BC חלקי CD, ש-BC זה לפי 80. אז כמה זה יוצא? פי כמה? נחלק ל-50. כן. 4.096, נכון? מה זה לפי 80? זה כאילו האורך שלו? הגובה. רשמתי H זה גובה. 4.096. אני ארשום גם את ההערה הזאת, לא יודע מה אם תעברו על זה בעתיד, בכולם אותו הרוחב, לכן בי מצטמצם. אם אתה אומר שזה לא היה אותו דבר, רק מצטמצם. כן. זה היה 20 כפי תיקח, 10 כפי תיקח. אתה יכול גם להוסיף הערה בין שלוקחים את הכל ביחס לקורה הנמוכה ביותר? כן, אז פה בעצם אני יוסיף פה. נחשב יחס בין מומנטי האינרציה. יחס בין מומנטי האינרציה על פי הקורה החלשה ביותר. עכשיו זה לא חובה, אתם יכולים לקחת על פי איזה קורה שבא לכם, זה יצא, זה, אבל בדיוק ככה יוצא מספרים מלאים, זה הכי נוח לדעתי. גם בסדר, פשוט אתה תציב אחרי זה במשוואות, הכל בהתאם. אז זה יוצא לנו זה, סבבה. מפה אנחנו יודעים להתקדם, מפה פשוט פותרים בקלפרון לכל קטע וקטע. איך נתחיל לפתור?
אם אני נגיד אומר משמאל, משמאל ימין, יש לך פה שלוש משוואות. אז אני מתחיל מהשדה הדמיוני שלי. זוכרים שאמרנו כשיש לנו ריתום ומה שעושים? אחרת אני לא יודע למצוא את המומנט הזה. אז נתחיל מזה בעצם. אז נגיד אני אעשה כזה דבר. רוצה להעתיק את זה. איזה יחס? עכשיו אתה תראה, עוד לא חישבנו את זה. עוד לא עשינו דוגמה כזאת. אז תוך כדי אני אראה את ההסבר ואתה תבין. אז פה אני מראה דוגמה שכאילו זה סמך, ואני ממשיך את זה. נגיד אני נותן לקורה הזאת, לנקודה הזאת שם O, ומראה את הערכים הבאים. אז יש לנו קודם כל ה-L שווה 0, לא 0, נכון? כי אין לי שם אורך. עוד פעם, אני ממש מדמה את המציאות, קראתי לזה O, שלא נתבלבל עם ה-0 רק, אז ה-L שווה 0, ה-I שווה 0 גם, נכון? של הקטע הזה, ונציב את זה במשוואות שלנו, נראה מה יוצא מזה. טוב, אז בואו נראה עכשיו את המשוואות קלפרון. יכול להחליף את הסמך מאור למשהו אחר? תראו לזה איך שבא לכם, מה בא לכם? ניתן לזה שם. עושים את הפרוזה קו קטן למעלה, למעלה, עושים לו כסף. מה עשינו? עשינו איזה קו, מה חושב? אני רק מחפש את המקרה שלנו. הנה, זה קורות ממושכות. בסדר, שימו לב, זה המקרה שהם מתייחסים לקשיחות. ורשמתי את זה בזה הקודם, יש לך, זה בעמוד 146. תרשמו לכם, זה בעמוד 146. זה נגמר בעמוד 100. אז לא יודע, מקסימום אני העליתי לכם את הספר סטטיקה, תצלמו את זה, אפילו רק את הדף הזה, תבואו איתו למבחן, מה אכפת לי? סבבה, אז יש לנו עמוד 146, זה בעצם משם מביאים את זה, ובואו נתחיל לבנות את המשוואה.